רבותיי, אהבת ישראל זה דבר שאנחנו חייבים לצאת מכאן. תדעו לכם שכל השנה מפרידים אותנו מעצמנו. תראו כמה חלוקות עשו לנו. יש חרדים, יש חרדי לאומי, יש לאומי, יש מסורתי, יש חילוני. חכה, עכשיו זה לא נגמר. יש שמאל קיצוני, יש שמאל, יש ימין, יש ימין קיצוני. חכה, זה לא נגמר. יש ספרדי, יש אשכנזי, יש תימני. חכה, זה לא נגמר. באותה עדה, 10 בתי כנסת באותה שכונה. חכה, זה לא נגמר. תראו לאיזה שטויות אנחנו נכנסים. רבותיי, מישהו מפה שואל, איזה מפלגה גלעד שליט שייך? מה, אשכנזי או ספרדי? מישהו יכול לענות לי על השאלות האלה? רון ארד, תגידו, באיזה נוסח הוא מתפלל? את לא יודעת? הוא היה ספרדי, מה היה? איזה קבוצה הוא היה אוהד? הפועל תל אביב, לא אני מכבי נלונה. מישהו יכול להגיד לי שמעניין אותו כשהאח שלו בשבי? אז למה צריך שאח יהיה בשבי בשביל שאני אוהב אותו? למה אני לא יכול לאהוב כל אחד לפני? למה אני לא יכולה להסתכל על בת ולאהוב אותה? לא להסכים עם הדרך, אבל לאהוב כל יהודי. למה אני לא יכול להתפלל על כל יהודי מעומק הלב? למה לא כואב לי על כל יהודי? למה אני צריך שאח שלי יהיה במילואים בשביל להתפלל עליו? גם החייל שעכשיו בעזה בפעילות לא כואב לי. רבותיי, בית מקדש חרב על שנאת חינם. את השנאת חינם אנחנו צריכים לתקן, מהלב, באהבת חינם. לא אמרתי לך, תקבלי כל דרך. לא אמרתי, תקבל את הדרך שלו. תחזיק בשלך, אין לי בעיה, אבל תאהב. במלחמת לב, כשקראנו תהילים, מישהו קרא רק על החיילים שמתפללים בנוסח שלו? רק על החיילים שאוהבים את הקבוצה שלו? למה? כי בשעה של מצוקה אנחנו מגלים שאנחנו אוהבים את כולם. רבותיי, יורד אור גדול. האור הזה מאיר לנו את העיניים, אנחנו מתחילים לאהוב כל אחד. יודעים מה הארי הקדוש כותב? כל בוקר, כותב הארי, כל יהודי צריך לפני שהוא מתפלל לבור העולם, לפני שהוא מתפלל לבור העולם, לפני שאת מתפללת, לומר כך: הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, והריני מקבל על עצמי לאהוב כל יהודי כנפשי ומאודי. רבותיי, אם נאהב יגמר הרבה בעיות. תדעו לכם, אתם יודעים שפעם היה איזה יהודי שנכנס לאדמו"ר, אמר לו: רבנו, אני נכשל בלשון הרע, אני לא יכול, אני נכשל, לא מסוגל לעמוד בזה. אמר לו הרב: תגיד לי, על אבא שלך אתה מדבר לשון הרע? לא, מה פתאום, חס שלום. תגיד לי, אבא שלך מושלם? לא. אז בטח קשה לך לא לדבר לשון הרע עליו, כי הוא לא מושלם. רבנו, מה פתאום, איזה קשה. רק מי שיעז לדבר על אבא שלי, אני גומר אותו במקום. אמר לו הרב: למה? הוא אמר לו: כי אני אוהב אותו. אמר לו הרב: אתה רואה, אם תאהב את עם ישראל לא תהיה מסוגל לדבר על אבא שלו. אם תאהב את עם ישראל לא תהיה מסוגל לדבר על אבא שלו. יודעים מה הארי הקדוש כותב? כל בוקר, כותב הארי, כל יהודי צריך לפני שהוא מתפלל לבור העולם, לפני שהוא מתפלל לבור העולם, לפני שאת מתפללת, לומר כך: הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, והריני מקבל על עצמי לאהוב כל יהודי כנפשי ומאודי.